שלום לכם יוטיוב, אני יורם. היום אני אלמד אתכם איך לפרוץ את האייפוד אייפון בגרסה 6.0.1. טוב, אנחנו נכנסים. הנה יש לי פה את הכלי פריצה, כמו שאתם רואים. הנה פה זה 6.0.1. הנה פה יש לי את כל הפריצה של כל הגרסאות. זה בעיקרון פורץ את כל הגרסאות 4.3.3. כעיקרון לא צריך לפרוץ 4.3.3 כי זה כבר אפשר לפרוץ אותו דרך ספארי, אבל פה אנחנו נכנסים זה לאייפוד אייפון 6.0.1, ואני לא מציע לכם לשים את הגרסה הזאת. זה גרסה תפוקה, עדיין לא כולם התקנו פה. ככל שאתם רואים, אתם פורצים את זה, זה פריצה לא קשורה. אנחנו לוחצים פה אייפוד טאץ' 4, אנחנו לוחצים על זה כאן, סטר, לוחצים על זה ואז זה פורץ לכם. אתם צריכים לעשות נעילת אנדרואיד, ולהתראות בסרטונים הבאים שלנו. בסרטונים הבאים שלנו אנחנו נראה לכם איך לפרוץ אייפוד בגרסה 6.0.1 דרך ספארי, אבל נתראות בסרטון הבא. ביי.